בוקר טוב לכם חברים, באמת חושך בחוץ, עכשיו מתחיל האור לעלות, הטלפון הזה קולט הרבה, בכל זאת הגעתי לעבודה, ניפול ליד הטרקטור, בצד המזרחי של המדינה, מזכיר לכם תהיו מנויים ביוטיוב, תנו לייקים, יש לנו קבוצת חובבים בוואטסאפ, פה יש לי מוט ברזל, חבר'ה כבד מאוד, ארוך, ואני רוצה לחתוך אותו לחצי, לחצי, בערך סתם, שאני אוכל להרים אותו, להרים אותו לרכב, לקחת אותו לבית, אני צריך חתיכה ממנו. פה הבאתי את הדיסק הנטען שלי, דיסק הנטען, אני ארכיב אותו רגע, עם הדיסק הנטען, אני מתכוון לחתוך את המוט הזה, המוט, אני אגיד לכם יותר מאוחר, אני אבדוק אותו. אני מעריך בערך 7 סנטים קוטר. פה יש לי בטריה, שתי בטריות בעצם, של 4 אמפר, ואני אתחיל. טוב, אני פה יכול לומר לכם, אני מגלגל אותו מדי פעם, אני הפסקתי את הצילום, וסתם זה ארוך וגם זה לא יציב שאני עובד עם יד אחת, אני עובד עם שתי ידיים, אבל חותך. אם זה היה דיסק עם חשמל, זה בטח הלך לי יותר מהר. הבטריה יותר חלשה מדיסק רגיל. אני אמשיך. טוב, בינתיים זה יורד לעומק, יורד לעומק, זה כבר נתקע בגוף, אבל אני יש לי עוד, מקסימום אני אחליף לי דיסקה חדשה, אני אחפש לי, ואני אמשיך. טוב, אני החלפתי לדיסקה חדשה, אני נותן לזה קצת לנוע, כי הגוף אני מרגיש שהוא חם, אני מרגיש שהוא חם, זה ברזל עבה מאוד, זה פעם ראשונה שאני חותך עובי כזה, עם דיסק קטן ועוד נטען בכלל. שימו לב שפה אני שמתי שצד ימין הוא באוויר, שבשום מקרה הברזל לא יסגור על הדיסק, לא יתפוס אותו. אני חותך מלמעלה, הברזל שואף לרדת למטה. ואני מתקדם לאט, מתקדמים קדימה עם דיסק, לא אחורה. טוב חברים, את הברזל, חתכתי במקסימום של הדיסק, לא הגעתי לאמצע שלו. אני אנסה עם הטרקטור לעקם אותו. יפה, הברזל נשבר, אני ארד למטה מהטרקטור, אצלם אותו מקרוב. זה החיתוך של הדיסק, חבר'ה, ברזל מלא, תכף אני אנסה להעמיד אותו, כן, אני אבדוק את הקוטר, 8 סנטים, זה גדול לדיסק קטן, חבר'ה, אין מה לומר, אבל בכל זאת, הוא כבד עדיין, כבד עדיין, אבל ככה אני יכול לקחת את החלקים הביתה בקלות. יפה, אני עקשן והצלחתי בסוף. שיהיה לכם יום טוב.